כל אדם, כל חברה עוברים סוגים שונים של משברים. חלקם הם משברים של זהות. איך מזהים משבר זהות ואיך ניתן לצאת ממנו? שלום וברכה, אנחנו בפרשת דברים, פותחים את החומש החמישי האחרון במקרא, ספר דברים שרובו עוסק בחזרה של משה רבנו על המאורעות המשותפים שהיו לו ולעם ישראל מאז יציאת מצרים. ובפרשה שלנו משה רבנו משתף את עם ישראל בצער העמוק שלו שהוא לא הולך להיכנס איתם לארץ ישראל. וככה הוא אומר להם, איכה אשא לבדי תחכם ומסעכם וריבכם. כלומר משה רבנו משתף את עם ישראל שזה לא משימה קלה להיות המנהיג של עם ישראל, תופעה לא מודרנית בכלל אלא עתיקת יומין. והאמת היא שהמילה הזאת, איכה, אם המצב לא יתוקן, אנחנו נפגוש אותה גם כן בעוד כמה ימים, אם וכאשר אנחנו נקרא מגילת איכה שנכתבה על ירמיהו הנביא, אחרי חורבן בית ראשון. שם יש רשימה של כל מיני איכה, איך יכול להיות שהגענו למצב הזה, שעם ישראל נמצא בשפל המדרגה כמו שהיה בגלות. כלומר שאיכה זה שאלה של חיפוש, חיפוש אחרי הזהות הקיומית שלנו. והאמת היא שהשאלה הזאת של איכה לא מתחילה אצל משה ולא אצל ירמיהו. כשהאדם הראשון חוטא, אז ריבונו של עולם פונה אליו באותה מילה בקריאה אחרת. אייכה. לא מדובר על שאלה של שלח לי מיקום, אלא מדובר על איפה אתה בנפש, איפה אתה נמצא בקיום שלך אחרי שנפלת אחרי הנפילה, איפה אתה נמצא בגלות הקיומית שלך. ואז אנחנו מבינים שריבונו של עולם, אחרי הסיפור של משה וירמיהו, מלמד אותנו שהאייכה הוא קשור לאיכה. כלומר, שאם אני רוצה לתקן ולחזור למה שאני אמור להיות, לענות לשאלה של אייכה, איפה האני שלי, איפה הזהות הקיומית שלי, איפה נקודת הגאולה שלי, שלנו, אני צריך לעבור דרך האיכה. להבין שבאיך, איך זה מסורת ישראל, איך במסורת תמונים כל הסודות, כל האמצעים, כל האפשרויות להציף מחדש את הזהות שלנו ולהחיות אותה. זה סוד שמעביר אותנו מגלות לגאולה.